אוקיי, בלק אבוקדו, כן, נשמע לי מוכר. אוקיי, הסדרה שלנו הייתה זאתי, אני חושב שכן. אני מפחד להתחיל עכשיו, כי אני קצת מרוכז בלייב, אני מפחד למות או משהו. בסדר, אני חושב שאני אסתדר. אני רק מהולך בצ'אט קצת, לפני שנתחיל. עובד, סבבה. אוקיי, יאללה. קונטיניו. איזה מפחיד. אוקיי, זה טוען. אופה, הנה אני. איפה נשארתי? אני לא זוכר. רגע. אני ליד הבית, אוקיי. כנראה הלכתי ל... אני זוכר, אוקיי, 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 כן. פשוט הרבה זמן לא שיחקתי. כנראה יצאתי לאיזה סיור או משהו. משהו כזה, אני זוכר. דוד, אני באת מהלייב הקודם, יש לי חופש מהצבא. את מהצבא? בלק אבוקדו. מי זאת בלק אבוקדו? ולמה היא נשמעת לי מוכר? בלק אבוקדו, מי את? גם לי יש חופש מהצבא, דרך אגב. זה למה אני אעשה לייב. בוא ניקח את זה. טוב, עם כל הדברים שיש לי, אני זוכר פרק קודם אמרתי שאני אחזור הביתה וישים שם הכל. בוא נחזור. הגעתי למערות? לא, לא הגעתי למערות עדיין. וכן, רואים את הושטש. אתם יודעים מה? אולי אני יכול להעלות את האיכות. אולי. אם, לא, אם יהיו תקיעות אני מחזיר לאיכות הקודמת, אבל אני אנסה לשפר טיפה את האיכות. בואו ננסה איכות כזאת. אפליי. אוקיי. בעיקרון אתם אמורים לראות את זה יותר טוב. אמורים לראות את זה יותר טוב. בואו נראה. תגידו לי אם רואים יותר טוב. אני אמשיך לשחק בינתיים ואני אלך, לבית. רגע. הנה דני שומר לי על הצ'אט, אז תיזהרו. אם תעשו ספאם, דני יחסום אתכם. אני לא הולך להיכנס למיינקראפט אחרי זה, כי לא בא לי, לא מתחשק לי. יחזור לי החשק מתישהו. אבל תמיד זה קורה עם משחקים, מתישהו החשק הולך, ואז הוא חוזר. אז אני לא שחק בכוח, כי אז החשק לא יחזור לי בחיים. טוב, אז הנה, וואו, כמה ארנבים. יואו. אוקיי, בוא נתחיל לעשות פלנט. יאללה. אלך מפה. אופס, מחצתי לא נכון. לא, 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 לא. לא, אתה לא תיכנס לפה. נוכל. בוא ננסה להעיף את זה עליה. הופה. הצלחתי. הופה. יואי, איזה מגניב זה. עדיין מטושטש? או שזה יותר טוב? אותו הדבר, מה אותו הדבר? זה אמור להיות יותר טוב. אולי אם תרעננו זה ישפר את האיכות. כי אני בעיקרון אצלי העליתי את זה טיפה. העליתי מ-390 ומשהו ל-480p, משהו כזה. טופ אוף דה קינג, עשית לי פולו קודם, אתה יודע מה, ראיתי. לפני הלייב. פיצה קראפט אייל גם, תודה על הפולו. אני אחלה ערוץ, תודה, תודה. כמה צופים יש? באמת מעניין אותי. אוקיי. רגע, אני רוצה לשים קצת סלואו בצ'אט, כי אני לא מספיק לקרוא באמת, סליחה. רותם, תודה לפולו! רגע. בוא נראה, clear, time out, slow. אוקיי, הנה, ראיתי את זה. slow, אוקיי, אני פסס slash, slow. הנה, כל 120 שניות אתם יכולים לשלוח לי הודעות. בוא נראה רק, תודה, איך אני קובע את הזמן של הסלואו?
אני לא יודע. טוב, בסדר, אז יש slow. אז אני יודע שיש אחיד הבלבולים, אנשים חושבים שאני חוסם אותם, אבל לא, יש slow. אתם פשוט יכולים לשלוח הודעה כל 120 שניות. אז אם אתם מנסים לפני, זה לא ייתן לכם. תודה ללוליק 0410 שעשה לי פולו. אוקיי, עכשיו אפשר לשתול. ותודה לליאן, וואו, כמה פולו עושים פה. תמשיכו לעשות פולו, זה משמח אותי. על כל פולו שאתם עושים, יוצא עוד ענן בשמיים. והשמש, ולא יודע. אליי משהו, גם עשה פולו, תודה. מה זה שכחו לתרום כדי להציר גור כלבים? אולי, לא בטוח. תהיה זה. מפריע לי פה, זה לא קשור. פלנט. את זה גם נעיף מפה, לא צריך את זה. לא היה פה ארנב אפילו, כנראה יצא. אוקיי. מתי אתם מצלמים את הפורנו? זה עניין של דני, זה לא קשור אליי. לוליק זה לא גיל? לא יודע. לא יודע מי זה גיל. אני רק יודע שהוא עשה לי פולו. תלחצו על הפולו למטה. זה הלב. יש כפתור בצורת לב. ויש למטה כפתור עם גור כלבים. גם תלחצו עליו. אוקיי. אי אפשר פה לשים... לא. נשים פה. נצא לנצל את המקום. אני לא רוצה להתרחב יותר מדי כרגע. קרס יבואו הכל הכולולים האלה והתקפו אותי. אני רואה פינס בפרב. לא, דני. אתה מדבר עם דני. או שאליי. אני לא רואה. כאילו הייתי רואה פעם. אחלה סדרה באמת. מאוד חינוכית. מאוד, מאוד משעשעת. הייתי מת על פרי הפלטיפוס. אחלה גבר. מה לא דוד? אני הייתי רואה את זה, אני אומר. עכשיו אמרתי שכן. מוציא אותי שקרן, דני. אוקיי, בוא נשתול עוד כאלה גם. תכף נוכל. סבבה, עוד זמן. אנחנו בסדר עם הזמן. זה פרק 3, 4, אני לא זוכר. של דונסטאר. פרק לייב. אני עושה הכל עקום, נכון? כן. כדי שאני אשים פה גם. אוקיי, בוא נתחיל לבשל. אני צריך עוד קרוקפוט. ואחד בשר. אני עושה קוק. אני צריך עוד קרוקפוט כדי להכין עוד, ואני צריך מקרר גם. עכשיו לילה, אז אני לא יכול. זה לא עושה כלום הדבר הזה, באמת. אולי זה מעלה... זה עוזר שהסניטי ירד פחות או משהו? אני לא יודע. אוקיי. אני רוצה לעשות מיטה. איך עושים מיטה? שכחתי. אני רוצה לעשות מיטה לפני שיחשיך. כי נראה לי אין לי מספיק עץ. לא. אוקיי, רגע, מיטה, איך עושים מיטה? זה גם יעלה לי את הסניטי על הדרך. הנה, סטאורול, אני צריך... כזה אחד. וסורווייבל... כזה אחד, הנה. יאללה לישון, יאללה טוב, לילה טוב, לא יהיה לילה טוב. כן, זה יעלה ליוטיוב. תוריד את התורם, זה אובן, מה תוריד? מה, התורם? למה שאני אוריד אותו? זה הוריד לי את התורם הכי גדול של הערוץ. למה? אני לא הולך להוריד את התורם. למה? כי הוא השקיע מהכסף שלו בשבילי. אז הדבר המינימלי שאני יכול לעשות זה לשים את השם שלו על המסך. אני בטוח שכולם מסכימים איתי, ואני לא יודע למה זה הוריד את זה מהתורם הכי גדול. אז אני אחזיר את זה. ככה, לוקסור. הנה. אחרי זה זה אמור להתקן לבד, כשמישהו תורם. אוקיי. אוי, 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 אני מת מרעב. איפה המיטבולס? לפני ש... מה, איפה? הנה. אוף, לא שמתי לב. וואו. אני חי על הקצה, אני. אוקיי, בוא נשים פה אחד. אחד, שתיים, שלוש. ובשר, ונעשה עוד מיטבולס. ונצא לסיור תכף. אם היה לי עוד קרוקפוט, הייתי מכין את זה יותר מהר. לא, בעצם אני אסוף חרה עכשיו, כדי לשתול את כל ה...
כל הברי בש. דני, קורא תגובות, אז אני עוצר כל הזמן. דני, תצעק לדוד שיוריד את התורם הכי גדול ומסתיר את הימים. אוקיי, הבנתי מה אתה מתכוון. אז תגיד ככה, אל תגיד תוריד את זה, מסכן. אוקיי, אז בוא נעיף את זה. רגע. דוד, מה? תוריד את הסלומות. למה? הוא גבוה מדי. טוב, אני אוריד את הסלומות תכף. אני רוצה שאני אוריד את הסלומות. בוא נשים את התורם, נשים אותו, נקטין אותו טיפה, לא, פה, פה אני לא יכול. שנשים אותו ככה, בלי הריבוע השחור, זה יותר טוב. רגע, נשים אותו פה. נשים ככה. ריבוע שחור. קצת, רגע. ועדיין זה יסתיר. הנה, נראה לי ככה. ככה אני אשים את זה. אופס. אני אשים את זה פה. את זה אני אשים פה. ואת זה אני אשים כאן. מצוין. סבבה? הנה, עכשיו אתם רואים את הכל. זה לא אמור להסתיר כלום. אוקיי. בוא נראה. אני אוריד את הסלומות בטיפה. אני לא רואה הפוני הקטן שלי. סלואו אוף, ככה זה היה. רגע, אני רוצה לראות איך אני משנה את הזמן של הסלואו. סלואו, אולי אפשר לעשות סלואו לכל 20 שניות? לא, בוא נראה כל 30 שניות. או, יופי, יופי, זה עובד. כל 30 שניות אתם יכולים לשלוח הודעה. אתם יודעים מה? אני אעשה את זה אפילו פחות. סלואו. 25, יאללה. 25 על חשבוני, יאללה. מתנה. אז אתם יכולים לשלוח עכשיו הודעה כל 25 שניות. אוקיי. נמשיך לשים פה. אני צריך להוריד את הארנבים שם, יש הרבה. אוקיי. זה פה. זה נעיף, זה נשים, זה נעיף, נשים שוב, ואת הארנבים אני אשים בתוך העטיבה. מישהו אוהב פה הפוני הקטן, טוב? תהנה ממנו, אני לא רואה את זה. אני רואה הדרדסים, מה יש לכם מהסתרות האלה מוזרות? לא יודע. טוב, הדרדסים זה לא מוזר, אבל עדיין. לא, אני לא רואה את הסתרות האלה. כאילו, לילדים... פחות, לפחות בזמן האחרון. תעשה 0.25 ולא 25. למה זה עשה 25 שניות, לא? כן, זה שניות, זה לא על דקות. 0.25 זה כלום, מה? תוכלו לשלוח כל הזמן. זו עוד פעם מוריד את התורם הכי גדול, למה? למה? נדב תרם 35 שקל, תודה רבה. נדב 2015. זה כמו נריה 2015, אבל זה נדב. זה אמור להתקן אוטומטית, אוקיי? משהו פה די דפוק, אז אני אעשה את זה ידנית. בוא נעשה... הוא הציל כלב! נדב 2015. אני לא יודע למה זה לא עושה אוטומטית. זה די מעצבן אם זה לא אוטומטית. הנה, אתם רואים אותו? איזה אח. אוי, לא תרם 2015, הוא תרם 35. זהו, זה יותר רגעני. רגע, אני רק אברך אוטומטית כדי שאני לא צריך לעצור את הלייב כל פעם שמישהו תורם כסף. תודה רבה, נדב. אתם יודעים מה, אני... יהיה לכם עוד מעט. יש עוד מישהו שתרם. אוקיי, רגע. תרם לנו, בוא נראה. רגע, יש פה אנשים שתורמים ואני לא, הם לא מקבלים את הצומי המספיק צומי, בוא נראה. בוא נעשה פרופרטיס פשוט, נעשה אוטומטית. נדב 2015, תודה רבה לך. הנה אתה. ולפני שנתחיל להמשיך, אני רק צריך לוודא משהו. הנה, שרל קרץ גם תרמה. תודה לך, שרל.
תרמה שלושה שקלים, תודה רבה לך, באמת, הכל עוזר. אתם יודעים מה, אולי אני אעשה, בגלל שתרמו לי, אולי אני אעשה עוד גיבאווי. אתם יודעים, לעוד... אוי, אוי, שיט, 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 עצבני, פאק, פאק, לא שמתי לב, לא שמתי לב, לא שמתי לב, לא. אני לא רוצה למות. לא, מה עשית? אוקיי, זהו, עוד. כמו שאמרתי, אולי אני אעשה גיבאווי לשתי עותקים של Don't Starve, כי תרמו לי הרבה. אז אחד היה לי כבר, אחד מלייב אחר, אני לא זוכר מתי. אופס, רגע. תודה לדידור שעשה פולו. פולו! קיצר, אני אעשה נראה לי גיבאווי לשתי עותקים. כן, נראה לי. אם תתרמו מספיק, אני גם אקנה לי ביצים. סתם לא. יש לי ביצים. לא, בעצם יש לי ביצה אחת. אז תתרמו, באמת אני צריך ביצים. סתם. יש את המשכורת הצבאית והמשכורת של יוטיוב. אז עם הכסף הזה אני אקנה המון ביצים. אוקיי. אני צריך חרא ושלא יתקפו אותי. צריך להיזהר כי הם בתהליך התרבות או משהו. התחת שלהם לא היה אדום. בוא ננסה. אוי שיט, הוא כן. שיט. סתיו, תודה. אוי, פאק, פאק, פאק. לא ראיתי. אני בערך צבעים, אני לא ראיתי שהוא אדום. אוקיי, אני צריך את החרא בלי שיתקפו אותי. למזלנו הם קצת רחוקים, אז הם לא ממש על הבסיס, כי אם הם היו ליד הבסיס, אז זה היה קצת בעייתי. בסוף כאלה אנחנו גם צריכים. כל מה שיש לי בישראל, אז תמיד מישהו חייב לשחק מיינקראפט, אגריו, מה? לא, אני לא הולך לשחק אגריו ולא מיינקראפט. דני, בוא אורי בעיר, וזה לדני. הלו, תומר, תומר ג'רדב, בלי ספאם. אם אתה רוצה פרסום או משהו? תפנה אליי באופן אישי, אוקיי? אבל בלי ספאם, תודה. דרך אגב, כשבדקתי, היינו על 899 followers פה בטוויץ'. זאת אומרת שעוד אחד, והיינו 900, זאת אומרת שעברנו את ה-900 כי עשו כמה follow מאז. זאת אומרת שאנחנו מעל 900 follow! יאה, תודה, בוא נחגוג. בוא נאכל עכשיו מיטבולס לחגוג. כולם לאכול מיטבולס ביחד איתי. מסיבת פולו. היי. הופה. מה זה? אני יודע שיוצאת... אני יודע שיוצאת... עדכון, יוצא עדכון למשחק, שבו יהיו סירות ואיים וכאלה. אני לא יודע אם זה... כאילו, זה לקראת הזה? אני לא יודע מה זה. תודה, יב היקי. תודה רבה. אני שנייה. אני לא יודע אם זה לקראת העדכון הזה שהולך להיות, או לא יודע אם זה הולך להיות DLC או מה שזה הולך להיות. אולי אם אני אעשה חכה. איך עושים חכה? טוב, אני אעשה חכה ואז אני אחזור לפה. אולי אפשר לתפוס את זה עם חכה. זה יהיה מגניב. אוי, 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 תחת אדום, תחת אדום. הייתי אקח את החרא הזה. יש לנו רק... 26 חרא, סבבה. זה אמור להספיק. מישהו פה אוכל פופקורן. זה כמו סרט. שני צופים יצאו. לא! למה? נטשתם אותי. בשביל מה? בשביל לאכול נקניקיות? לא יודע מה עושים שם. טוב, עושים כאלה. ואני אעשה לעצמי עוד מיטה. לא, קודם אני אעשה מיטבולס, ואז אני אעשה עוד מיטה. ואני אשים פה את כל הקקי הזה. לא, בעצם... מיטה? לא, אני לא אעשה מיטה, אני לא אשן הלילה. הלילה אני הולך להיות ער. תחת אדום, what the fuck, כן, זה לא אני המצאתי את זה. זה ככה, זה כשהם רוצים להתרבות, התחת שלהם הופך לאדום. אז ככה זה. אוקיי, אני צריך עוד תיבה. אוקיי, אם אני רוצה לא לישון, איפה הגרזן? לא, אין לי מספיק. אני צריך אחד חדש. אוקיי, אם אני רוצה לא לישון, אני צריך עץ. בשביל המדורה. רגע. תמונה של היטלר בגלל שהוא כובש בצורה דיקטטורית את האינטרנט, מה?
דוד, כמה עולה המשחק? המשחק, כמה עולה המשחק באמת? אני לא זוכר. קניתי אותו בזמני ו... בזמני, בזמנו? ואני לא זוכר כמה. כמה זה עלה לי? בוא נחתוך את העץ הזה לפני שיהיה מאוחר. הולך להיות לילה, הולך להיות לילה, אני אספיק, אני לא אספיק. לא, תיקח את העץ, לא, תיקח את העץ! לוחץ ספייס, או, מהר, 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 אוף! זה היה קרוב. אוף! טוב, בוא ניקח גם את זה. זריז לפני שיבוא, אני לא זוכר איך קוראים לו, זה שתוקף אותי. תגביר טיפה, תודה. מה, את עצמי או את המשחק? או שפשוט תגביר את אצלך את ה... באוזניות. אתה יודע, או רמקולים או מה שזה לא יהיה. אוי, שיט, הרגתי את כולם ביחד. שכחתי מזה. טוב. אני צריך להשתמש בבשר הזה מהר, לפני שהוא יירקב. ואני הולך לעשות... מה אני הולך לעשות? אני הולך יום עכשיו, אחרי זה, אני הולך... הנה, 15 דולר, מישהו אמר. המשחק עולה 15 דולר. אז רגע, 15 דולר... על כמה... אוי, לא טוב. לא. על כמה נמצא עכשיו השקל דולר? בוא נגיד משהו כמו 3.8 אז 15 כפול 3 15 כפול 2 30 כפול 3 45 זה אולי איזה 60 שקל בוא נגיד אז לא הגענו מספיק בתרומות אני צריך עוד איזה 20-30 שקל בשביל עוד גרסה אז אם נגיע לזה אני אעשה giveaway לשתי עותקים לא רק לאחד אני מזכיר לעותק אחד יש כבר giveaway בסוף הלייב אבל העותק השני, אני לא בטוח, תלוי בתרומות שיהיו בפרק, בלייב. נשים פה. רגע שנייה, ניקוח חוזר. אוקיי, זהו, לא. שאתם הולכים להפריע לי עכשיו, אבל לא משנה. דוד, פעם לפני החופש היה לייב וניצחתי בגיבאווי והוא קיבלתי את המפתח בסטים וזה כתב לי שכבר השתמשו בו. מה שיכול להיות זה שזכית ועבר המון זמן, בוא נגיד משהו כמו חודש ולא השתמשת ואז אני ניסיתי את הקי וזה עבד. כי היו כמה קיז כאלה שעשיתי את הגיבאווי עם הספיישל 10,000 נתתי כמה קיז מתנה ובאמת אף אחד לא השתמש בהם מלא זמן אז פשוט רציתי לבדוק אם זה עדיין עובד וזה שם לי את זה בערוץ, איזה שתי משחקים זה הלך כך אני מצטער אם לא עבד אבל יהיו לך עוד הזדמנויות ריקסו אקס משהו עשה לי פולו אפשר לשתול את זה פה עוד שתיים ונמשיך לאסוף עץ בשביל עוד טיבה בינתיים נקרא רובוט בבקשה לא מיינקראפט לא אני לא הולך לשחק מיינקראפט ניקח גם נוריד את זה נשתול בחזרה דוד תעשה פייסקאם תשחק מיינקראפט לא, קודם מיינקראפט, אני לא הולך לשחק מיינקראפט, אז אם אתה לא רוצה משהו שהוא לא מיינקראפט, אתה יכול ללכת ללייב שיש בו מיינקראפט, לא שלי. בפייסקאם יש בעיה עם המצלמה, זה תוקע לי את העכבר, אני לא יודע למה. לא יודע מה הקשר בין השתיים, אבל זה ככה זה. אז אני חשבתי על לקנות מצלמה חדשה, אז מתישהו? מתישהו בזמן הקרוב או רחוק כזה, הלא מוגדר, יהיה פייסקאם. דוד זוכר את ידיעות הסוס? כן, זוכר אותו. הוא עדיין שם. מישהו יודע איך להוריד... לא, לא לבקש פרוצים בצ'אט פה בבקשה. יש בשביל זה כל מיני פורומים, יש בשביל זה כל מיני אתרים, כמו פיירט ביי. לא אצלי. אוקיי.
בוא נמשיך לקרוא. דוד, אתה יכול לשחק את זה במולטי עם סאבים? את הזה? הבעיה שזה פותח שרת במחשב שלי, אם אני עושה Don't Start Together. ו... טוב, צריך מחשב חזק כדי ש... שזה יריץ על כל כך הרבה אנשים. אוקיי, בוא נראה. Don't Start Together עדיין עולה כסף? או שהם כבר עשו את זה בחינם? הם אמרו שזה יהיה בחינם. אני לא בדקתי. בוא נעשה ריפיין. אני חושב שזה יהיה ארבע כאלה. שתיים. שלוש. וארבע. שלוש לנו שמונה. סטרקצ'רס. או, זה היה שלוש, לא ארבע. בסדר, אז יש לנו אחד מיותר. פה אין לנו כזה. בוא נכניס את זה לפה. יש לנו פה. איך להכניס את הקקה הזה. פה עוד ארנבים. ארנבים. את זה אני יכול להכניס. אני הולך לבשל פה עוד טיפה. נראה לי, באמת יש לי הרבה אוכל, אז מחר אנחנו נצא לסיור בעולם הזה. וגם הולך לרכב לי הבריז. יש לי את המוד ש... נחזיר אותם, בוא נראה. איך זה הלך? ריפיין? לא, זה לא היה ריפיין. סורבייבל? לא, זה בטח באוכל. חופות. הנה, זה היה שם. בסדר. תכף נשקם פה כמה בריז. שלוש. ועשר אחד. אוכל, אוכל, אוכל. סבבה. אוי, 40. היה לי בטח מקודם. שכחתי. לא, לא היה לי. מוזר. טוב, אז ככה. נעשה ריפייר. תודה לזינקסון 79. שעשה לי פולו! תודה לכל מי שעושה פולו! דוד, בבקשה, אני יכול מפתח חדש כי זה לא פייר, כי אני הייתי באילת. באילת? בסדר, אני אנסה להשיג לך מפתח חדש. אז דבר איתי בטוויטר. או לא, או בפייסבוק, בהודעות פרטיות אפשר גם. כי זה באמת היה אשמתי, אז... מגיע לך מפתח, אני אתן לך מפתח. אני רק אבדוק אחרי זה שזה אתה באמת שזכית ולא סתם עובדים עליי. שלא כל אחד ינסה את זה אחרי זה. שנייה רגע, בוא נראה איך הולך לנו פה. דקה שנייה, אני רוצה לראות איך הולך לנו מבחינת פולו. בוא נראה. בוא ניכנס לערוץ ונראה מה הולך פה. אופה, 916, אומי גאד. אז תמשיכו לעשות פולו, זה מאוד משמח אותי שכל כך הרבה אנשים עשו פולו. וכמה צפיות יש? מי יכול להגיד לי כמה צפיות יש? בבקשה, מישהו? כמה אנשים צופים? בזה הרגע? אז זה פה. בוא נמשיך לעשות פה זה. בשר. נעשה גם נשקם פה את אלה, כי אני רואה שחצי כזה מתחילים להירקב. תודה לטוי טוי 333 60-61. מה אנחנו חלשים היום. לא אמרתי לכם חג שמח ושנה טובה לכולם. מה זה 1-3-9-9-6? זה לא נכון, אני די בטוח שזה לא. אוקיי, בוא נשים את הבשר. נעשה עוד מיטבול אחד אחרי זה. וזהו. רואים קצת מטושטש, כן? אינטרנט גרוע בישראל. אני רק אגיד לכם, רגע, בוא נדליק פה את המדורה לפני שנעשה משהו אחר. אוקיי. בדיוק של הלילה. יאללה, בוא נעשה עוד מיטבול אחד. וככה נוכל לצאת להרפתקה. רק בודק משהו. דרופ פריימס? היו כמה דרופ פריימס. 300 במשהו כתוב לי. יש הרבה תקיעות תגידו לי או שככה בקטנה לפעמים? אוקיי, סבבה. יש לי מיטבולס. יש לי פרחים, אני לא יודע למה. בוא נשתול פה. אני אעשה
עוד כמה מלכודות. נעשה 1, 2, 3. ונשים אותם פה אחד. אני לא רואה כל כך. כל כך כלום. ואני אשים עוד אחד פה. אני לא אוריד את הארנבים. טוב, בעצם אני אוריד אותם. ונחזיר את המלכודות. שיהיה לי אוכל למקרה חירום או משהו. למרות שיש לי מלא מיטבולס. מלא. רגע, אני רק רוצה לראות משהו. מה זה? הוא תורם 100 שקל אם אני אעשה פרוטקציות בגיבאווי? אז תקשיב. המשחק עולה פחות מ-100 שקל. אתה יכול ככה, לקנות את המשחק ועם הכסף שנותר, שזה יהיה לך משהו כמו 40 שקל, לתרום. אביקס 360, תודה לפולו. כאילו, זה לא הגיוני שתתרום 100 שקל בשביל המשחק. במשחק עולה פחות. אז אם אתה כאילו ממש רוצה לתרום, אז אני ממליץ ככה. תקנה את המשחק, ואז עם הכסף שנמשר לך, תתרום. אם אתה רק רוצה את המשחק, אז פשוט תקנה את המשחק וזהו, אתה לא חייב לתרום. בוא נלך, לאן נלך? בוא נלך מפה, בשמאלה, לא היינו שם. Half-Life 3, לא, לא יצא עדיין, לצערי. נשים אקס, ונחתוך איזה עץ, שיהיה לי אם אני צריך מדורה באמצע שום כלום. יש פה, העצים האלה אני שתלתי, נראה לי. במפה שהורדת רק את אידיוט הסוס, אבל זה לא אמיתי, זה שיבוט של אידיוט. אתה יכול לקנות מפתח לסטים ב-G2A, כן, אני מודע לזה. באמת, ב-G2A בטח אדון סטאר יותר זול, וגם יש לכם 3% הנחה עם הקישור למטה, עם הקישור, אם אתם שמים טוב-אוף ב... יש קוד הנחה שקוראים לו, שזה פשוט 2-בוף. אתם פשוט יכולים להיכנס, יש קישור גם מתחת לסרטון, אתם נכנסים ל-G2A, בטח ש... כל המשחקים שם יותר זולים באמת. אתם יכולים לקנות שם קיט לזה. אתם יודעים מה, אם אני אשיג שם ב-G2A, Don't Star בשווי התרומות שהיו היום, אז אני אעשה באמת giveaway לשתי עותקים של Don't Star. אני תמיד שוכח שאני לא חייב לקנות בסטים, אני לא יודע למה. כאילו סטים זה המקום היחידי, אבל לא, יש עוד הרבה מקומות. יש את GOG, יש את יש את אוריג'ין, יש את יופליי זה חרה. אני לא בטוח שאפשר לקנות ביופליי, נראה לי שכן. ויש יש גיימרס אוטלט, נראה לי גם. ובתכלס אני קונה הרוב ב-G2A, כאילו לאחרונה, כי זה באמת הרבה יותר זול. באמת לדני יש אחלה ערוץ. דני כן, יש לו אחלה ערוץ. קצת עצבני לפעמים, אבל כן, אחלה ערוץ. דוד, תשחק מתישהו Half-Life. אני אשחק מתישהו Half-Life. אני מאמין שכן. יש לו, כן, יש לו זקן. זה יגן עליי מפני הקור. בהמשך. לא בריזם, אני לא ממש צריך את זה. בוא נאכל מיטבול. זה גם מרפא קצת וגם מלא את הסאניטי, גם מלא את החיים, אין על מיטבולס, זה הכי אופי שיש. הופה, תודה לסנטרל וורטקס על הפולו. יש לך אקסבוקס לייב. אם יש לי אקסבוקס לייב, אני חושב שכדי לשחק מיינקראפט, כאילו הכריח אותי לפתוח בשביל לשחק מיינקראפט Windows 10 Edition, אז אני חושב שכן, אבל אין לי אקסבוקס. תפסיק לרשום כל הזמן בצ'אט. שמי מי רושם את זה? תשחק בלק מסה, זה כמו Half-Life 3. בלק מסה זה לא הגרסת רימאסטרד של Half-Life, הייתי פה, של Half-Life 2. דוד, הרי את פניך היפות. אני לא יכול, נתקע לי אכפה. דני, אתה גם יודע את זה, הייתה לך את אותה בעיה.
מה חרה ביופליי? היה לו, רגע, היה לו סייל. אני אשים קצת יותר סלו, אני מצטער, אני פשוט לא מספיק לקרוא את ההודעות שלכם וגם לשחק. אני אשים לכם סלו של 40 שניות, זה לא כזה הרבה. בוא נראה מה הוא אמר, מה כתבו לי פה. מחר ביופליי היה לו סייל במשך שבועיים של 80% הנחה על כל המשחקים, כולל המון מסתים. אז אני אגיד לך מה לא טוב ביופליי, או לפחות מה אני לא אוהב. שאם אתה קונה משחק בסטים, אתה צריך לפתוח את המשחק בסטים, ואז הוא פותח לך את זה ביופליי, ואז נפתח המשחק. משהו דפוק שהחליטו שם ביוביסופט, אני לא יודע למה. זה מאוד עצבן אותי עם Valiant Hearts. הייתי צריך פשוט, הייתי פותח את המשחק בסטים, ואז היה פותח לי את זה ביופליי, וזה לקח שנה עד שיופליי פותח משחק. וגם היה לי בעיות עם זה, הייתי צריך להתקין מחדש יופליי דרך האתר שלהם, לא יודע, בעיות. למה עוד יותר סלו? כי אמרתי, כי אני לא מספיק לקרוא את ההודעות. רק אל תשכח לתת לי את המפתח. הלו, הלו, אל תהיה לי פה, לא יודע, איך קוראים לזה? שמבקש הרבה. אני לא שוכח כלום. אמרתי לך, תשלח לי הודעה בפרטי, לא פה. בפייסבוק, או בטוויטר. אם אתה שולח לי פה, אני באמת לא אזכור. או שאני, לא, אני אזכור, אבל יכול להיות שלא. בוא ניקח זהב, אם אני כבר פה. אתמול בלייב אמרת שדני שטוטוי עשה פולו. מה זה דני שטוטוי? חושב שאף אחד לא רוצה לשמוע את השאלה שלך, ב-360. הלו, הלו, לא, לא להיות כך. להיות נחמדים לאנשים, אחד לשני. Don't star ב-G2A $5. זה הרבה יותר, זה $10 פחות. אם זה $5, אני קונה שתי, אני עושה giveaway על 3 עותקים. תלוי, אם יתרמו עוד, אני יכול לעשות גם על 10 עותקים. תלוי כמה יתרמו. אני יכול לפתוח פה קברות, אבל אני לא רוצה עדיין. ירד לי הסניטי בהרבה. איפה להייתי? בוא נלך לצד ימין שם. נמשיך בסיור שלנו. עוד איזה 5 יום אני חושב, או 10 יום, יתחיל להיות החורף, אז צריך להתכונן לזה. צריך לעשות בגדים חמים לחורף. דוד, מה קורה שנגמר מד המוח? אוקיי, אז שהמד המוח יורד עד הכי למטה, אני לא בטוח, אבל אני יודע שהוא מתקרב ממש למטה, אז מופיעים מפלצות כאלה שאני כאילו מדמיין, ומתחילים לתקוף אותי. אם זה יורד כאילו, עד החצי או משהו כזה, אתה רואה את המפלצות, אבל הם לא יכולים לתקוף אותך, כאילו לא, אתה כאילו קולט שהם לא אמיתיות, משהו כזה. ואם זה יורד הרבה הרבה יותר למטה, אז כן, הם יכולים לתקוף אותך, ודי קשה להרוג אותם. בשלב הזה של המשחק לפחות, אחרי זה אפשר, הם לא בעיה להרוג אותם. ואפשר להשיג ככה דארק פיול, אם הורגים אותם. טוב, בוא נעשה פה איזה מדורונת. מדורה, תעשה, תעשה, לא, אוף. טוב, עוד 5 דקות, או 10 דקות, אני אעשה את הגיברוי. לך תהרוג את קואלה פאנט, מה זה? למה זה לא מראה שעשיתי פולו? יכול להיות שיש דיליי? או שאני לא יודע, לפעמים זה קצת דפוק. אבל תודה על הפולו. דוד, בחיים אל תעבור להיטבוקס, אולי יש שם פחות דיליי, אבל ככל שיש יותר דיליי ככה סטרים יותר איכותי. לא, זה לא בדיוק נכון, אבל אני אוהב טוויץ'. אני זורם עם כל החבר'ה שבטוויץ'. מתי תקפו הכלבים, מקווה שעוד הרבה זמן, אני לא בטוח. 51 צופים? מה? אל תלכו, לא. דוד, לול או דוטה 2? שתיים קשים, אבל נראה לי דוטה 2 יותר קשים. אבל היה לו סרטי קצת לול, דוטה 2 לא. משחק קשה רצח. אני לא הולך לגעת בו כנראה יותר במשך הרבה זמן. לא הסתדרתי איתו פשוט. שיחקתי סמייט, סמייט שיחקתי יותר מלול. דני לימד אותי פה איך משחקים סמייט. לא הבנתי כלום עדיין, ואני עדיין נוב. דני, תגיד להם. את האמת זה ממש נכון. עוד פעם עשית פולו. אם מישהו מוריד ועושה מחדש פולו, זה לא עובד. זה על פעם ראשונה שאתם עושים זה עובד. איפה אני?
אין פה כלום? רציתי לעשות חרקה קודם ולתפוס את הסתירה הזאת, שכחתי. אני אנסח את זה. אוקיי. הנה דוד נוב אומר בסמייט. רק דמויות אחרות בגרפיקה יותר טובה, שזה אומר יותר לאגים, זה בדיוק סמייט. אתם מדברים על העניין הזה? עזוב עזוב דוד, אתה לא מבין כלום, דוטה זה ממש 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 חרא גדול, לא להכי טוב, ואז מה... הלו, הלו, רגע, רגע. דוטה 2 זה לא משחק חרא. אני ראיתי אותו, ואני יודע שהרבה אנשים משחקים בו, אז מן הסתם זה לא אמור להיות חרא. ולפי מה שאני ראיתי זה לא חרא. זה שאתה מעדיף את לול זה משהו אחר. אבל אל תרד על לול דוטה 2, כי אז יקפצו עליך כל ה... דוטה 2 מרים, לא יודע איך קוראים להם. דני אתה נוב? דני אתה נוב? דוד מה הפייס שלך? הפייסבוק? הפייסבוק הוא סודי. אני לא רוצה שתפריעו לי בפייסבוק. אתם יכולים לתקשר איתי במלא מקומות, אבל פייסבוק זה המקום האישי הקטן שלי. הרות שלא נכנסת הרבה לפייסבוק, לא יודע, אני פחות טיפוס פייסבוק. פה לא הייתי. בוא נראה מה יש פה. רגע, אני רק בודק איזה משהו. סבבה. אני רואה, נדב עדיין שולט במקום הראשון של התורמות. אני נראה לי אעשה רשימה כזה עם התורמים. כי נגיד שרב, קראו לה, שרב, היא תרמה ולא רואים אותה למסך. כי מישהו תרם יותר ואחריה. אז מה שאני הולך לעשות נראה לי זה רשימה של כל מי שתורם וזה יופיע במשך נגיד חודש. על הלייב. למרות שאני לא יודע כמה לייבים אני אעשה בגלל, אתם יודעים, צבא ודברים כאלה. רגע, בוא נראה, אני רוצה, יש פה הודעה ארוכה ואני רוצה לקרוא אותה אז. אבל כי זה משחק חינמי ויש אליו מלא ביקורות. בינינו זה מספר אחד. שמרתי, בינינו... אל תספרו לאף אחד שמרתי את זה, הרוב האנשים, הרוב חושבים שיש להם סיכוי להיות בתחרויות. ולזכות ולהרוויח כסף. לול, יותר אנשים משחקים בלול. אני יודע שיותר אנשים משחקים בלול, אבל באמת יש הרבה אנשים ששחקים דוטה. זה שתי משחקים. כל אחד הולך על מה שהוא אוהב. זהו, זה אין יותר טוב ופחות טוב. כל אחד מה שהוא אוהב. אם כולם היו אוהבים את אותו הדבר, העולם שלנו היה משם. יש פה צפרדעים. בוא נסה לתקוף צפרדע. אני מולך לנו. איפה הם? צפרדעים? איפה הם? הם לא פה. כמו עושים הקברים שהיו שם, אפשר להוציא מהם, יש בפנים כל מיני דברים שאנחנו מוכרים אותם למלך חזיר הזה, והוא נותן לך זהב בתמורה, הרבה זהב. אוכל, אני חייב לאכול. למה אתם לא מזכירים לי לאכול? אני מנסה להיכנס לשרתים במיינקראפט, אבל זה לא נותן לי להיכנס. אני לא יודע מה זה יכול להיות, זה יכול להיות מיליון דברים. דוד, בזכותך קניתי טרריה. כן, אני שמח שאנשים קונים טרריה, משחקים בזכותי בכללי. כי יש משחקים שבאמת מגיע להם את העזרה של... העזרה לא, את ה... קוראים לזה? סופורט. חומרי סופורט. תמיכה, זהו, תמיכה של אנשים. למרות שטרריה הוא... הנה עוד כזה. זה חייב להיות זה. הם עושים כאילו, הם מתחילים... אפשר לתקוף אותו? לא. הם עושים את הדברים האלה כדי שהם כאילו להודיע שהולך להיות אפדייט או DLC. אני ממש מחכה לו בקוצב רוח. אני רוצה לשחק, אני רוצה להיכנס לאיים כזה. לפי מה שראיתי אתה כאילו מופיע באי או משהו, ואתה צריך לבקר איים אחרים אם אתה רוצה להשיג דברים שונים, ויש לך סירה ויש קרישים ודברים מגניבים. דני, שאלתי אותך מה קורה ואתה לא עונה לי. דני, אתה לא עונה לו, דני. יש לך. טוב, אני אתחיל את הגיבאווי, אוקיי? אז פשוט אני אעשה save and quit. ועכשיו, כן, בשביל הגיבאווי, אני לא בטוח שזה יעבוד לי פה. אם לא, מקסימום, נתקשר לדני עכשיו, והוא יעזור לי. אז שנייה. יש איזה פלאגין כזה ששמים ב... בגוגל חרום, כדי לעשות את הגיבאווי, רגע בוא נראה. כי אין לי את זה פה. סט...
תצטרכו לחכות שנייה שאני אתקין אותו. בוא נראה. אם אני אצליח להתקין, הכל בסדר. אם לא, אז אני מבקש לדני, כי איפה שהוא יושב, זה כן עובד. מי עשה פולו? תודה לניר שרף. תודה רבה. או, הנה, זה עבד. אני חושב שזה עבד. בוא נראה. או, יופי, זה עבד. אוקיי, אז מה שאני הולך לעשות זה ככה. הגיב-אווי. בוא נראה. באמת רואים מטושטש נורא. למה? אני חושב שזה אצלי. אוקיי. בוא נסגור פה, בוא נראה. בוא נעשה ככה. בשביל להשתתף בגיב-אווי, אני אגיד לכם להגיד מילה. תודה לאיסודורו, היא לא יודע מה, על הפולו. אוקיי, קיוורד. אוקיי, בשביל להשתתף בגיבאווי, אתם צריכים לכתוב בצ'אט, בוא נראה. מה אתם אומרים המילה? יאללה, בוא תגידו לי איזה מילה אתם רוצים שאני אשתמש בה כדי לעשות את ה... את הגיבאווי, את הפור, את הגיבאווי. מה מילה? על איזה מילה? כן, אני חושב שלמילה זה מילה. לא, אתם לא צריכים להגיד את המילה מילה. אתם הולכים להגיד מילה כלשהי, שאיתה אתם תשתתפו בגיבאווי. איזה חמודים. מילה אתם אומרים לי. טוב, בוא נראה. דוד, כולם רוצים ביצה. אוקיי, אז ביצה, יאללה. הרוב אמרו ביצה, חבר'ה. אז בוא נראה. אני אגיד לכם מתי להתחיל, אוקיי? אל תתחילו עדיין, אל תגידו ביצה, אוקיי? רגע. אל תגידו ביצה עדיין, זה לא... עוד לא. אוקיי, אז ככה. תגידו ביצה מעכשיו, גו גו גו, כל מי שאומר ביצה משתתף בגיבאווי. לא בטוח שתנצחו, אבל אתם משתתפים בגיבאווי. ובזמן שאתם כולכם כותבים ביצה בצ'אט, אני הולך לבדוק רגע. זה לא עוזר שתכתבו יותר מפעם אחת, מספיק עם פעם אחת, זה לא נותן לכם יותר סיכויים או משהו. אני רואה פה בצד כל מי שמתחיל להשתתף פה בגיבאווי. יאללה, תמשיכו, יש פה הרבה אנשים. יש פה באמת הרבה. בינתיים אני אבדוק ב-G2A את העניין של הזה שאמרתי. של לעשות עוד גיבאווי. בוא נראה. כמה משתתפים, הרבה. בוא נחכה עוד, אני אחכה עוד חמש דק, לא, לא עוד חמש דק, אני אחכה עוד דק, שתי דקות ככה, לראות אם עוד אנשים רוצים להשתתף. תזכרו, כדי להשתתף אתם צריכים לכתוב ביצה בצ'אט, אוקיי? מספיק פעם אחת, לא צריך יותר מפעם אחת. בוא נראה פה. אז כן, באמת יש ב-G2A, דונסטאר, ב-5.46 דולר. מאוד משתלם. סבבה, אז אני אעשה שתי גיבאווי. תגידו תודה למי שתרם באמת, לנדב ולשרים, אני תכף אגיד לכם. מי עשה פולו? תודה לאורל קינג. אוקיי. טוב, זהו, נראה לי כבר כתבתם מספיק ביצה. באמת הרבה משתתפים. אני אצלם את ההגרלה. בוא נראה. אני יכול פה להחליף. אני אוריד את המשחק מפה. גיים, בוא נוריד גיים, ונשים במקום זה פרופרטיז פושט זה. או
למה זה ככה? נשים את כל החלון. נעיף את הצ'אט. אתם רואים פה מי משתתף, אוקיי? ואתם רואים פה, אתם רואים בצד שמאל את המשתתפים. זה פה בצד. ו... תכף אני אעשה, נלחץ פה על רול ואתם תראו את זה. אבל לפני זה אני רק רוצה לבדוק משהו. אוקיי, אז כמו שאמרתי, יהיו שתי giveaway לדון סטאר, ואתם תגידו תודה לשרל קאץ 09 ונדב 2015, שבזכותם זה שיש יותר מגיבווי אחד. תגידו להם תודה, ועכשיו נעשה רול. אוקיי. אתם מוכנים? זה מטושטש מאוד. למה מטושטש? זה לא אמור להיות מטושטש. רגע, רגע, רגע. אני אנסה לסדר את זה עכשיו. נעשה ככה. אוקיי, אוקיי, הבנתי למה. אוקיי, אז אני, בשביל מי שצופה ביוטיוב, אני פשוט אעצור את הלייב עכשיו. מי ש... אתם תישארו פה, אוקיי? כי אני הולך להתחיל מחדש את הלייב, כדי שתוכלו לראות את זה באיכות יותר טובה. שנייה. אני הולך לעצור ולהתחיל שוב. אז מי שביוטיוב, תעשו סאב וכל הדברים שאתם יודעים. ו... טוב, אני... מי שבטוויץ', להישאר פה, לא ללכת. הגיבווי ממשיך. אז אני עוצר וחוזר.